דן תורן, אהלן דן. אהלן. הכרנו אותך עם האתרנים, עם שונרה, עם בלגן. מה עכשיו? עכשיו זה... אני יושב פה בחק גוש דן, זאת אומרת, אתה... בתוך החק. אתה בחט. כן. ו... אני מוציא תקליט שקוראים לו חופשה בעלי. בלבנון זה עלי, לא? 10 דקות מביירות, חלום. זה עיירה קטנה של... עיירת נופש שהייתה. והסגנון? זה תקליט רחב, יש בו 15 קטעים, יש בו קטעים רועשים שמוקלטים בלייב, יש בו שירים שקטים שאחד מהם נעשה כאן. טוב, אני מבין שהבאת ילדה שקשורה לשיר, נכון? כן, זאת לי. שיר קוראים לו ילדת פעמון. אייבי. אז בואו נשמע אתכם שרים את זה, מבצעים את זה. מי הנגנים איתך, דרך אגב? אורן קפלן. מאלגנט. צד ימין של הגוש ורע מוכיח. מפני צפת. הוא מכל מקום. אוקיי, אז תבלו ואני הולך לראות אתכם בטלוויזיה כרגיל. אוקיי. ביי. לכי לישון.